שלום לכולם, שנה טובה. אנחנו פותחים שער לקראת שמחת תורה, שמחה גדולה, שמחת תורה. ומאוד משמח בהקשר הזה לפגוש את הסופר מאיר שלו, שלום. שפתח לנו שער אל התורה בדור הזה. שער משלך. שער שלא כולם שמחים להיכנס בו, אבל שער בהחלט שלי, שער של אדם חילוני שאוהב תנ"ך, שקורא תנ"ך, שזכה לחינוך גם ממורים טובים, אבל בעיקר משני הורים שאהבו מאוד תנ"ך וידעו ללמד אותו באופן מושך את הלב. כן. אז הנה הזכרת את אבא שלך ואת אמא שלך, ששייכים גם לזיכרונות הנעורים שלי כאן בירושלים. אני זוכרת עצמי יותר מפעם אחת מצטרפת לטיול עם אביך המשורר, הסופר, המורה יצחק שלו. אני זוכרת תנ"ך בידו, ואיכשהו דוד המלך היה איתנו, אני לא יודעת. זה תלוי איזה מסלול הוא בחר, אבל באמת לחלק גדול מהטיולים שלו, לא רק בירושלים, אלא גם בטיולים בנוף הגדול של ישראל, בגלבוע, בעמק האלה, בנמל יפו, קרא לנו את ספר יונה, במוחרקה את אליהו הנביא. התנ"ך היה גם מורה דרך מבחינה מסוימת, מורה דרך לא גיאוגרפי במיוחד, אלא היסטורי. הוא אהב לספר לנו את הסיפור במקום התרחשותם, עם כל מיני הדגמות ודרמות קטנות משעשעות, והוא עשה את זה בצורה מושכת. אז בדרך כלל היה החלקים העלילתיים, כן. הסיפורים. כן, תשמעי, היינו ילדים קטנים. אני אגב חושב שזאת צריכה להיות גם הדרך של מערכת החינוך, להציל את הפירורים שעוד נשארו מהכרת התנ"ך במערכת החינוך, באופן זאת אומרת, לבחור את אותם הסיפורים שמושכים את הלב כבר בגיל מאוד צעיר. ילדים בני 3 ו4 ו5 אוהבים מאוד לשמוע את הסיפור על יוסף ואחיו, ואת הסיפור על הנחש בגן עדן, זה גם קצת מפחיד אותם, והם אוהבים לשמוע את הסיפור על משה בתיבה, איך זה אמא שמה ילד בתיבה ומשגר אותו לאיזה שייט שסופו לא ידוע. ואני חושב שאם ילכדו ילדים בגיל המתאים עם הסיפורים המתאימים, ולא יבלבלו להם את המוח עם יותר מדי נבואות מהסוג המשעמם, מה שמערכת החינוך עושה, כי זה יותר חשוב, אז אני חושב שאנחנו נרוויח מזה כולנו. גם את אמא שלך אני זוכרת מירושלים, בהקשר של התנ"ך. אמא בתיה שלו, אישה יפהפייה, עזת מבט. יש בינינו ויכוח רב שנים, אתה טוען שהיא הייתה נמוכה, ואני אומרת לך שהייתה גבוהה. אז כנראה שהזיכרון שלך הגביה אותה בגלל איזו הערכה שאת חשה אליה. ויכוח דומה היה לי עם עמוס עוז בזמנו, שסיפר לי איך, אני מקדים ואומר, אמא שלי הייתה בגובה של 1.52 או 3. תמירה. הייתה מאוד זקופה. כן, נכון. מאוד זקופה, והיה לה מצעד נמרץ כזה. נכון. והיה לה שיער חום באופן עקרוני, עיניים ירוקות, ויום אחד עמוס עוז סיפר לי איך בהיותו בן 14 הוא שלח לאבא שלי מכתב מגלויה מקיבוץ חולדה, ביקש לבוא אלינו להראות לו את ביקורי שיריו, והוא היה לו טרמפ מחולדה, והוא הגיע כמה שעות מוקדם יותר, והוא ישב בשדה תחת עץ וחיכה, ובסופו של דבר הוא בא אלינו הביתה, ואבי עוד לא חזר מבית הספר, ואמא שלי הרגיעה אותו, ואמרה זה בסדר, ויצחק עוד מעט יבוא, ויצחק יקרא את שיריך, והוא לא, אל תדאג, הוא לא יבקר, הוא יודע שאתה נער שכותב שירה, והוא מאוד מעריך את זה. ועמוס אמר לי, ואני לא אשכח אותה לעולם, היא הגישה לי כוס תה, וישבתי ושתיתי, והיא סביב השולחן מתהלכת, גבוהה ודקה ובהירת שיער בלונדינית. אמרתי לו, שום דבר פה לא נכון. היא הייתה נמוכה והיא לא הייתה בלונדינית, והוא עוד התווכח איתי כמו שאת מתווכחת עכשיו. אבל אני אגיד לך משהו שאני חושבת שנסכים עליו, וזה שהתנ"ך היה קרוב מאוד לליבה של אמא שלך. כן, היא גם לימדה כן, נכון. תנ"ך, ואני גם זוכרת אותה מהדשא בגבעת רם כתלמידה, סטודנטית סטודנטית כבר לא בחוג בגיל יותר למקרא, בגיל מבוגר. יותר כן, מבוגר. היא למדה תואר ראשון במקרא, ולימדה תנ"ך בבית הספר ליד האוניברסיטה וספרות. כן. ובהקשר הזה של בית אבא ואמא, אבא ואמא והתנ"ך,
אני רוצה לקרוא 3 שורות מתוך הספר הנפלא הזה, הדבר היה ככה, הספר על סבתא שלך, שבחודשים האחרונים בימי הקורונה הפך להיות קרוב לליבי במיוחד, כי כל שגעונות הניקיון של סבתא שלך הם הדברים הבסיסיים, דבר יום ביומו של פיו אני נוהגת, זה הפרויקטור שלי הספר הזה, כן, ככה. ואז בפרק שבו אתה מספר על נסיבות הפגישה של ההורים שלך, אתה כותב על הפגישה הזאת בין אבא ואימא, בין אימא בתיה לאבא יצחק שלו. הפגישה היא הייתה בשנת 1946, כשאימא שלי הייתה כבת 18 והגיעה לירושלים במסגרת הסמינר ההוא של תנועת המושבים. בירושלים התרועע איתה בחור מכפר יחזקאל שהשתתף בסמינר. יום אחד בסוף האביב הלכו שניהם במורד רחוב יפו לכיוון כיכר ציון. פתאום התחיל לרדת מלקוש סוחף. ארובות השמיים נפתחו, כך סיפר אבי, מקפיד על ההתאמה המלעלית ועל הקמץ התנ"כי שבאות תו, כדי שנבין שהיה זה מבול ממש. אז פתח לנו שער, קוראים לה, זאת הכותרת של השיחה שלנו. מה אתה אומר על הנפתחו הזה של אבא שלך, שאתה זוכר את הקמץ הזה? נכון. מרגע נסיבות הפגישה. היום לא אומרים יותר נפתחו, גם בתנ"ך זה סוג של התאמה חגיגית. וכשהוא אמר נפתחו במקום נפתחו, ועוד אומר ארובות השמיים, שזה בכלל איזה מעט מאוד אנשים כבר יודעים מה זה ארובות השמיים דווקא, שזה לקוח מהמבול. הוא נתן לזה באמת אווירה תנ"כית. הוא אמר זה היה משהו בקנה מידה מיתולוגי, תנ"כי. היה באמת שבר ענן גדול שגם תועד בעיתון של אותו שבוע, ולכן אני יודע את התאריך המדויק של פגישתם, אבל הוא עשה מהסיפור הזה מיתולוגיה. זאת אומרת, הוא עשה מזה סיפור מכונן מבחינתנו, זה יעקב ורחל ליד הבאר, הפגישה הזאת, שהייתה פגישה חשובה, כי הוא תמיד היה, הוא לא היה אדם דתי, אבל הוא החליט שהמבול הזה ירד בשבילו. זאת אומרת, כי אחרת הוא לא היה פוגש אותה. היא והחבר שלה נסו אל חדרו, הוא היה בן דוד של החבר הזה, שבוודאי קילל את המבול. נסו אל חדרו כי נספגו במים עד עצמותיהם, ושם הוא ראה אותה והתאהב בה, ומזה התחיל הסיפור. כל כך יפה, כשאתה אומר שזה היה בשבילו המפגש של יעקב ורחל ליד הבאר, איך זה יפה, כל כך יפה שהוא את מקווה המים הזה של עבד אברהם ורבקה ושל יעקב ורחל של בנות מדיין ושם ומשה, איך ככה מה שלא בא מלמטה בא מלמעלה בפתיחה גדולה, וכמה זה שונה מכפות המנעול, מהסגירות הגדולות של שיר השירים, שאצל אבא שלך ואמא שלך זה התחיל פתוח. מה אתה זוכר מילדות ככה? קודם כל התנ"ך שאתה מדפדף פה היום, שראיתי אותו כמה פעמים בשיחות שלך, בשיעורים שלך, ממתי הוא איתך הספר הזה? הוא היה קודם תנ"ך של אבא שלי. הוא הקפיד שאנחנו נקרא תנ"ך רק במהדורה מסוימת אחת, בהגהה של מאיר הלוי לטריס. זה התנ"כים האלה עם הצדודית האדומה, הדפים האדומים בשוליהם, כי הוא רצה שנזכור פסוקים ומילים נמצאות מימין או משמאל, למעלה או למטה. תמיד שהיה אומר תפתח אני יודע דברים כ"ד וזה בצד ימין למעלה. הוא זכר היה לו זיכרון פוטוגרפי, אז הוא רצה שכולנו נקרא אותה מהדורה ושתמיד נדע איפה מונחות המילים שאנחנו מחפשים. עכשיו התנ"ך שלו עצמו שהוא קרא בו בבית ולא לקח אותו לטיולים, כי הוא תנ"ך שמאוד שמר עליו פיזית, נמצא אצלי היום, וגם אני לא מוציא אותו מהבית. התנ"ך שאני מוציא מהבית לטיולים הוא כרוך כבר בטייפ חבלה ירוק, הוא מתפורר, הכריכה שלו כבר מתפוררת. יש דפים שכבר נתלשו במשך השנים, אז צילמתי אותם מתנ"כים אחרים והדבקתי פנימה, ואני מאוד מאוד אוהב אותו. הוא נראה תנ"ך שעברו עליו חיים נמרצים. איזה חלקים בתנ"ך הזה הדפים שלהם נשארו שלמים? שלמים, כן. אני חושב שקטעים רבים מאיוב, שהוא ספר שאני לא מעריך כל כך וגם לא כך אוהב. אני חושב דניאל לא קראתי הרבה משום מה, הסיפור הזה לא מצא חן בעיניי.
חלק מספר ויקרא שהוא די טרחני מבחינת החוקים וההתעסקויות שלו, שבאיזשהו שלב אני מאוד אוהב את החלקים הסיפוריים, את החלקים השיריים, אני אוהב נבואות מסוימות, אני אוהב סיפורי ספר שופטים, ספר בראשית, אוהב מאוד. אני בכלל מעריך שהחלק הסיפורי של היהדות מגדיר אותנו כעם ומגדיר את הזהות שלנו לא פחות מהחלק ההלכתי והחקיקתי. זאת אומרת, אנחנו לא רק קובץ אנשים שאוכלים כשר, טובלים במקווה ולא עובדים בשבת. אנחנו גם אנשים שיצאו ממצרים, ואנחנו אנשים שהאימהות שלהם היו רמאיות, ואנחנו אנשים שבעצם נשאר מהם רק שבט וחצי פחות או יותר. יש לנו 10 שבטים שהלכו לאיבוד, וזה מין חיסרון מתמיד של מין קטיעה כזאת של הצדדים הסיפוריים הם מאוד מאוד חזקים. גם הצדדים הסיפוריים בתלמוד הם צדדים מאוד מאוד חזקים. לא סתם ביאליק ליקט עם רבניצקי ואספו את ספר ההגדה, כי הם ידעו שזה מחזיק את האנשים יחד לא פחות מהחוקים, מ10 הדיברות. תראי, יותר אנשים יושבים ביחד בליל הסדר לציין סיפור שספק אם מתרחש, מאשר אנשים שהולכים לבית כנסת ביום כיפור. עובדה, הסיפור יותר חזק מן החוק. ואנחנו גם אנשים שמספרים את הסיפור. נכון. אז אני שואלת את הסופר מאיר שלו, הספרות העברית בת זמננו, אתה יודע, קראנו פעם בכיתה, ויהי בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה, ותלמיד ידען במיוחד אמר, זה ממאיר שלו. אז זה מחמאה, אבל תשמעי, הסיבה שאני נותן לפעמים לספרים שלי שמות שלקוחים מהתנ"ך, או מסתמך על פה ושם על בדל של סיפור מקראי או דמות מקראית, היא משום שאני כאדם שכותב, אני מרגיש שאני חוליה בשלשלת ארוכה מאוד, אולי הארוכה ביותר בתרבות היום, של אנשים שכותבים וקוראים באותה שפה. אין לזה אח ורע. זאת אומרת, אין באירופה היום, אני לא יודע מה קורה בדיוק באסיה, אבל אין באירופה עוד עם שיכול לקרוא טקסט שנכתב בארצו לפני 3,000 שנה ולהבין חלק גדול ממנו. אז כשאני כותב כימים אחדים, אני יודע שאם יעקב אבינו יופיע פתאום, הוא יגיד, זה פסוק עליי, זאת אומרת, מה אתה עושה איתו בכלל? יהיה לנו על מה לדבר ותהיה לנו שפה לדבר בה. לקראת השיחה שלנו היום חשבתי בתדהמה על זה שהספר הראשון שכתבת, דיברנו על זה לפני השיחה, כן. ואמרת לי, תיקנת אותי ואמרת, הספר הראשון שכתבתי למבוגרים, כן. היה הספר תנ"ך עכשיו, כן. שהוא ספר מאוד חשוב בהקשר של פתיחת השער לציבור רחב, פיתחו את השער, פיתחו רחב, אתה עשית את זה, כשפתחת בפני מעגלים מאוד מאוד גדולים שקוראים את התנ"ך, שלא רגילים היו לפתוח את התנ"ך בדורות האחרונים, בספר שלך תנ"ך עכשיו, שראה אור באמצע שנות ה-80. אז תספר לי קצת על ההתהוות של הספר הזה. תראי, אני יום אחד קראתי בעיתון הארץ מאמר מאת רב חשוב אחד שלא אנקוב עכשיו בשמו, אני לא רוצה לפגוע בו, הוא כבר נפטר אני חושב, או במשפחתו. על כל פנים הוא כתב לכבוד חג השבועות מאמר על מגילת רות, ובו, שהוא ספר שאני מאוד אוהב, לדעתי זה אחד הסיפורים הקצרים הכי טובים שהספרות העברית יכולה להציג לדורותיה, ובו הוא מספר שבאותו לילה מפורסם בגורן, מרגע שבועז הבין שזאת רות ששוכבת מרגלותיו, הם ישבו עד עלות השחר ודנו בדיני חליצה, וזה הרגיז אותי. זאת אומרת, זה ברור מה היה בגורן. לא כל כך ברור, זה עמום, זה דווקא ברור שזה לא ברור. זה עמום כי יש לנו סופר מנומס, תרבותי ועם חוש הומור. והפרק הזה של איך נעמי שולחת אותה אל הגורן, ורחצת וסחת ושם צמלותייך עלייך וירדת הגורן, היא לא תיתן לשום דבר לקלקל את התוכנית שלה, איך להשיג את בועז, כי היא גם יודעת שיש גואל קרוב מבועז.
אבל היא רוצה את בועז בתור הגואל, ולכן היא שולחת את רות על מנת להעביר עם בועז לילה שבעקבותיו או אחריו בועז עצמו כבר ידאג לכך שהאישה הזאת תישאר איתו כל חייו. עכשיו כל זה הסופר כותב ביודעו שהיא יום אחד תהיה הרב הסבתא של דוד המלך, הלא אחרת הסיפור הזה לא היה נכנס לתנ"ך בכלל. זה סיפור פוליטי בעיקרו של דבר, איך להצדיק את העובדה שדוד המלך הוא מזרע מואבים, זה בעיה. עכשיו הפרק הזה הוא כל כך משעשע והוא כל כך אירוטי, ובועז הוא כל כך מסורבל ופתטי, ורות כל כך תמימה, למרות שהאישה אלמנה היא יודעת מה זה חיי מין, היא הייתה נשואה. זה לא ששולחים איזה בתולה קטנה לגורן. אז אני קראתי את זה והחלטתי לכתוב מכתב למערכת. וכתבתי במכתב למערכת את דעתי מה ואיך קרה, ולהפתעתי הרבה התקשר אליי, הייתי אז תחקירן בטלוויזיה אני חושב, התקשר אליי עורך הארץ ואמר תשמע תרחיב את המכתב הזה, תעשה ממנו מאמר, אני רוצה לפרסם אותו כמאמר, ואחר כך הוא ביקש עוד מאמרים כאלה, ובסופו של דבר כינסתי אותם בספר. עכשיו, כן. שנפתח אני חושבת בסיפור יעקב, בפגישת, כן, נכון? בארץ קדם ליד הבאר. בארץ קדם כן. ליד הבאר, סיפור קרוב ללבך במיוחד, שיוביל אותנו, אנחנו החלטנו יחד להתרכז הרי זה כל כך עשיר, הקשרים, הסוגיה הזאת של הקשרים שלך עם התנ"ך, והחלטנו להתרכז בשיחה הזאת בשני ספרים, לפתוח שני ספרים, את כימים אחדים שראה אור ב-94, ואת שתיים דובים שראה אור ב-2013, שני ספרים מאוד דומים ומאוד שונים. אז נתחיל בעניין הזה של הכותרות באמת, כימים, הבחירה הזאת בכותרת הזאת, כימים אחדים. טוב, את ציטטת קודם את הפסוק. תגיד אותו עוד פעם, אני אוהבת לשמוע אותו. ויעבוד יעקב ורחל 7 שנים, ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. זה כתב סופר מושלם. זה פסוק סגור, אין בו מילה עודפת ואין בו מילה חסרה, הוא רומן של 11 או 12 מילים, יש לו מוזיקה, לטקסט הזה יש מוזיקה, והוא מעורר קנאה, זאת אומרת כל אישה שקוראת אותו תקנא וכל גבר שיקרא אותו יקנא, והכי יקנאו הסופרים שיקראו אותו, כי הם לא מסוגלים לכתוב משפט כזה. ואני רציתי להדגיש את הסבלנות שיש לגיבור הספרותי שלי בספר הזה, שגם שמו לא במקרה יעקב, רציתי להדגיש את הסבלנות שלו ואת היכולת שלו לחכות שנים להתגשמות אהבתו. ולכן בחרתי את השם כימים אחדים, בתקווה שיהיו קוראים שיזכרו בפסוק מספר בראשית. אמר לי אז המנהל ההוצאה העם עובד, הוא אמר זה שם לא טוב, הכף הזאת כימים אחדים היא מקלקלת את השם, אולי תקרא לזה ימים אחדים או משהו כזה. אמרתי לו אבל בלי הכף מי יזהה את המקור? הוא אמר ועם הכף כמה אנשים יזהו את המקור, והוא צודק בעצם, כבר לא הרבה למרבה הצער. איך קראו לזה בתרגומים? גם as a few days, אבל גם תרגמו את זה לשמות אחרים לחלוטין, 4 ארוחות, אהבות יהודית, כל מיני שמות בארצות שונות. הספר תורגם לאיזה 25 שפות והוא זכה, נחשב לאיזה 4-5 שמות, כי גם הם לא הסתדרו עם הכימים אחדים. אני זוכר שבנורווגית או בשוודית זה נשאר, הם תרגמו מילולית מהתנ"ך שלהם as a few days, כימים אחדים. אז יש בספר הזה אמא אחת ו3 אבות, כן. ו4 ארוחות, כן. נכון? אז אולי נתחיל בקריאה שלך מתוך הספר הזה. מה זה אמא אחת ו3 אבות? איך זה ככה? האמת שאני לא יודע מאיפה זה, יכול להיות, יש סיפור אנגלי של תומאס הרדי, הרחק מהמון מתהולל, שיש שם אישה ש3 גברים מחזרים אחריה. אין שם ילד, אין 3 אבות. זה ספר שאני מאוד אוהב, Far from the Madding Crowd של תומאס הרדי, זה בת 7 אברדין ו3 מחזריה. יכול להיות שהעיקרון הזה נזל אליי מהספר של הרדי, גם אם זה קרה, זה לא קרה באופן מודע. לפעמים אני מושפע מספר אחר באופן מודע,
אבל במקרה הזה כנראה שרק אחרי שהספר יצא פתאום אמרתי זה נראה לי מוכר הדבר הזה. אני חשבתי שזה מדהים כן. שהביטוי שלושה אבות שבתודעה התרבותית שלנו ככה מקובע כאיזה אבהות שלשלת האבות. באמת שאת אומרת שלושה אבות אז מיד זה ספר בראשית וחד גדיא, מיד אנחנו, סליחה, אחד מי יודע. כן. כן. אז עושים את שרשרת הדורות, וכאן לקחת את הביטוי הזה ושמת בתוכו את ההקשר העמום הזה של ילד קטן אחד, זיידה שמו, שנע בין גלוברמן, שיינפלד ורבינוביץ', שאולי זה אבא שלו ואולי זה אבא שלו, פתאום סימן שאלה גדול על שאלת אבא. בעברית יש שם מיוחד לילד כזה, יש מילה לילד שלא יודעים מי אבא שלו, והיא שטוקי. קראתי אותה אצל מי של... כן, שואלים אותו מי אבא שלך, בוא הנה ילד, מי אבא שלך, של מי אתה, והוא לא יודע מה להגיד, כי אמא שלו חוזרה על ידי 3 גברים. ובגלל נסיבות מסוימות שאני לא רוצה לעשות ספוילרים, יכול להיות שבערך באותו זמן היא הייתה עם כולם, לא סימולטנית, לא ביחד, אבל הראו דברים והרתה, ונולד ילד שגם דומה ל3 הגברים גם יחד, וכל אחד הוריש לו משהו למראה שלו. כן, זה מין המצאה שכזאת. אז נשמע את, מבין השלושה, נשמע את יעקב כמובן, הגבר שמספר חלקים גדולים מן הסיפור. כן, יעקב, קודם כל אני מתנצל מראש, העברית שלו זה בגוף ראשון של יעקב, והעברית שלו קצת עילגת, יש פה ושם שגיאות ששגיתי אותן בכוונה בכתיבה הזאת, והוא מדבר עברית של דוברי יידיש. אני עצמי לצערי לא דובר יידיש, אבל אני יודע את המוזיקה של העברית של דוברי יידיש וכך כתבתי. זה כלום דבר שהוא מדבר לא יפה. אז הוא אומר לו, אתה עוד קטן מיין קינד, הוא אומר את זה לזיידה כשזיידה אני יודע בן 12 או משהו כזה. אבל אתה תגדל ואתה תלמד ואתה תדע שבאהבה יש כללים. ויותר טוב שאתה תלמד את הכללים האלה מאבא ולא תצטרך אחר כך לסבול בשביל האהבה בעצמך. בשביל מה יש לילד אבא? בשביל שילמד מהצרות של אבא ולא מהצרות של עצמו. בשביל מה כולנו בני ישראל, הבנים של יעקב אבינו? בשביל שנלמד כולנו מהאהבה שלו. אנשים עוד יגידו לך הרבה דברים על אהבה. קודם כל יגידו שזה עניין בשביל 2. לא, זה בשביל שנאה טובה צריך 2. אבל לאהבה מספיק רק בן אדם אחד. וגם דבר קטן אחד מספיק לאהבה. כמו שאני אמרתי לך קודם, יום אחד כשאתה תתאהב באישה בגלל דבר קטן אחד כזה, נגיד העיניים, יבוא איזה יהודי ויגיד לך ככה, אתה מתאהב בעיניים, אבל בסוף אתה חי עם כל האישה. לא זה, אם אתה מתאהב בעיניים, אתה גם כן תחיה עם העיניים. וכל השאר האישה זה רק כמו שהארון בשביל הסמלה. עכשיו יש לו איזה קטע בגנות המונותאיזם, שאני לא אקרא אותו כאן, אבל הוא מדבר על איך אלוהים מנהל את האהבות בעולם. הוא אומר, בשביל שגבר אחד יצליח לקבל את האישה האחת שהוא באמת רוצה, מישהו צריך לנהל את כל העולם בשביל זה. וכל החלקים של העולם צריכים לזוז ולהסתדר. כי כלום דבר לא הולך לבד. לפעמים בן אדם טובע במים כאן בארץ ישראל בשביל שבאמריקה מישהו אחר ירוויח כסף בקלפים. ולפעמים ענן של גשם מגיע כל הדרך מאירופה ועד אלינו, זה הסיפור הפגישה של ההורים שלי, כן? עם הגשם המבול שירד עליהם, בשביל שפה בלילה אחד של סערה גבר ואישה יהיו ביחד. ואז הוא מתאר איך יהודית הגיעה אל הכפר, נוסעת בעגלה רתומה דרך השדות, ואני הבטתי עליה ואני ידעתי, הנה האישה שהעיניים שלי יכולות להרים מהאדמה, יכולות להרים אותה ולקחת אותה אליי. בארץ הודו יש אנשים כאלה שיכולים להזיז ספל על השולחן במבט של העיניים. שם בהודו יש פקירים שלא מרגישים כאבים, עוצרים את הנשימה ואת הלב ויכולים להזיז במבט של העיניים ספל על השולחן, שככה יהיה לי טוב, זה במבט של העיניים, ימינה ושמאלה, שמאלה
וימינה. בספל, שתדע לך זיידה, ספל הרבה יותר קשה להזיז מאישה. ככה, יעקב כדפוס בסיסי של האדם האוהב, שב וחוזר בדברים שלו לאורך, זה לא רק לאורך הספר, זה גם לאורך השנים. הספר הרי פורס שלוש ארוחות משותפות, ואחת שזיידה עושה בביתו של יעקב לאחר מותו, והוא כל הזמן חוזרים אל יעקב הזה, שמספר לו שהוא אמר ליהודית, האישה שהוא אוהב, זה 7 שנים בשבילי, זה כמו כמה ימים אחדים בשביל לחכות. יש איזו טרנספורמציה שהוא עושה כל הזמן מלשון הכתוב אל לשון הדיבור. אבל הסיפור הזה של יעקב הוא לא רק חלק מהתשתית של מי שכותב את הסיפור, הוא חלק מהתודעה של מי שמספר את הסיפור. זאת אומרת, היות והגיבורים שלך בדרך כלל גיבורים בגוף ראשון, אז ההפנמה הזאת של הסיפורים האלה כאיזה מורי דרך וסיפורי יסוד באמצעותם לחשוב על החיים, היא חלק מהעולם של הגיבורים האלה. כי תשמעי, זה דמות שאני, לא רק יעקב שיינפלד מהספר שלי כרוך אחרי יעקב, גם אני כרוך אחרי האיש הזה. מה בו? קודם כל, אני מאוד אוהב את הנטייה של התנ"ך, בניגוד לפרשנים המסורתיים שקמו אחרי התנ"ך, ובניגוד בוודאי לרבנים המאובנים והפחדנים של היום. התנ"ך מתאר את הגיבורים שלו באומץ, בפתיחות, בשקיפות. יעקב הוא רמאי, אמא שלו רמאית, יצחק הוא אדם פסיבי, האב השני. כל האבות שלנו הם אבות האומה, והם אבות גרועים מאוד לילדים הפרטיים שלהם. הם לא מתפקדים טוב כאבות בבית, הם מתפקדים טוב כאבות סיפוריים, כאבות ספרותיים, שזאת הזהות הלאומית שלי. ואני אוהב את הפתיחות הזאת, ואני אוהב את כישרון הכתיבה הזה, ואני אוהב את תיאור, למשל התיאור שיעקב פוגש את רחל פעם ראשונה, והוא מבצע 5 פעולות תמוהות לחלוטין. הוא יודע שהיא בדודה שלו, היא לא יודעת, מבחינתה זה גבר זר, ואז הוא רואה אותה, אז קודם כל הוא מגולל את האבן ומראה את כוחו, ואז הוא שואב את המים ומשקה את הכבשים, ואז הוא מראה את אבירותו ונדיבותו, ואז הוא פורץ בבכי, מראה את הרגישות שלו, ואז הוא נושק לה. עכשיו הוא גבר זר מבחינתה, גם מבחינת כל הרועים שעומדים שם. מה זה? היום בשביל דבר כזה זה לפחות עבודות שירות בשביל הנשיקה הזאת, ופורץ בבכי. אמרתי, ואז ויגד לרחל כי בן רבקה הוא, ואז הוא מגלה שהוא קרוב משפחה. הסדר הנכון היה לגשת ולהגיד, שלום, אני בן דודך מארץ כנען, אפשר לעזור לך עם הכבשים? כל זה משפחה. אבל הייתה מזימה מאחורי הסדר הזה, הוא רצה לצרוב את ליבה באיזו התנהגות מוזרה, תמוהה, מעניינת. תומאס מן בספר יוסף ואחיו, שהוא ספר קולוסלי ונהדר, הוא עשה מ17 פרקים בספר בראשית, 1200 עמודים סיפורים, השתמש פה ושם גם במדרשים יהודיים וגם המציא מדרשים משל עצמו. הוא בלי משים כנראה שינה את סדר הפעולות של יעקב ועשה ממנו נער גרמני מחונך. בלי כל הנשיקות הנועזות האלה והבכי והפגנת הכוח וכו'. הוא ניגש אליה, הוא מציג את עצמו, הוא שואל, התרשיני ואנשק לך? איזה תרשיני? הוא התנפל עליה. ואני אוהב את העוצמה הספרותית הזאת, ואני אוהב שככה התנ"ך מתאר את ישראל, אביהם של בני ישראל, ולא בתור איזה קדוש צח כשלג. כשתיארת את הפגישה הזאת של יעקב ורחל, ותיארת את הפגישה בתנ"ך לעומת הפגישה אצל תומאס מן, הייתה איזו תזוזה בשני התיאורים, בין היחס בין המתוכנן והמתפרץ. שזאת סוגיה שאתה דן בה הרבה ביחס למהות האהבה כימים אחדים. האם האהבה היא פרי של תכנון? האם האהבה קשורה גם בממדים של שכל, של שיקול דעת, של תכנון, של פעולה על פי כללים, או האם האהבה היא איזו פעולה ספונטנית מתפרצת? ואני מתעניינת במיוחד במאזן הזה, כי ברגע מסוים בספר מישהו אומר שם, האהבה היא כמו כתיבה,
היא לא רק עניין של לב, היא גם עניין של שכל. אז היות ואני אוהבת את הכתיבה שלך, אני שואלת אותך על המאזן בין מה שמתכננים אותו לבין מה שמתפרץ וקורה בכל הדברים החשובים של החיים, שזה כתיבה, אהבה. זה צריך, הדברים צריכים, תראי, גם האהבה וגם הכתיבה, האהבה עוד יותר מהכתיבה לדעתי, מפיקות אנרגיה עצומה, בלתי ניתנת לשליטה במקרים מסוימים, ולכן לא יזיק לחשוב על אהבה גם עם כל החן שבמופרעות שלה והספונטניות שלה, והדברים לא מתקבלים על הדעת שהיא גורמת לבעליה לעשות, אבל יש פה ושם שבן אדם צריך לחשוב בצורה יותר הגיונית ויותר רציונלית ולנסח איזה שהם כללים בנוגע לאהבה. לא תמיד זה מצליח, אבל אכן הספרותי הגדול של האהבה והסיבה שהיא הנושא הפופולרי ביותר של הספרות כבר 4,000 שנה, ולא רק אצלנו, בכל העמים כותבים בראש ובראשונה, כשכותבים, יש כמובן הכתיבה הדתית שזה סיפור אחר, אבל הכתיבה של אהבה בין בני זוג היא המנוע הספרותי הגדול וחזק ביותר, וזה קורה כי כולנו יודעים מה זאת אהבה והיא עדיין מצליחה להפתיע אותנו כל פעם מחדש. זאת אומרת, כבר המון ספרים נכתבו על אהבה ובכל זאת אנחנו ממשיכים לכתוב על זה, ותמיד אפשר לייצר סיפור חדש, תפנית חדשה, זווית חדשה. זה נושא שפשוט הוא מעיין נובע. אז אתה מדבר על האופן שבו הספרות כותבת את האהבה, וזה ככה מוליך אותי אל שתיים דובים, כן. אל רגע מסוים בשתיים דובים שהוא יקר לליבי, ובו הספרות מצויה בתוך האהבה. יש איזה רגע שבו רותה תבורי הגיבורה של הספר הזה מספרת איך במפגש אינטימי שלה עם איתן, ככה ראשוני, הוא אומר לה, הוא מצטט לה מביאליק, נכון? יש איזה רגע שהוא אומר לה, היי לי... כן, האמת היא שאיתן הוא בן אדם שאין לו שום מושג לא בספרות עברית ולא בספרות בכלל, אבל הוא יודע שהיא אוהבת את זה. הוא שומע אותה מצטטת מביאליק, ואז הוא מחזיר לה מדי פעם במשפטים. זאת אומרת שזה לא רק שהאהבה הולכת טוב בתוך הספרות, אלא אצל הגיבורה הזאת, שאני חושבת שאתה מאוד אוהב אותה. הספרות הולכת טוב בתוך לא בכל מקום בספר, היא לפעמים היא קצת טרחנית. כן. אבל בסך הכל היא דמות, נגיד ככה, אם הייתי יכול לצאת לדייט עם אחת הגיבורות בספרים שלי, זה לא היה עם רותה. מי כן? יש רומי מעשיו. כן. יש איילת מפונטנלה, הבת של המספר. כן. יש האימא ברומן רוסי, שיש בה אלמנטים של האימא שלי. מה משותף להן? הן נשים עזות, פועלות. הן עזות, הן פיזיות, הן ללא חת. כן, אני אגיד הן גבוהות. כן. ואני חושב שכילד הושפעתי מדמות אישה נהדרת בעיניי מהמיתולוגיה היוונית, ששמה אטלנטה. אטלנטה הייתה אישה לוחמת, הייתה ידועה במהירות ריצתה, אף גבר לא יכול היה להשיג אותה בריצה, והייתה ידועה בירייה בחץ וקשת. כשיצאו הארגונאוטים להביא את גיזת הזהב, יש שני מסעות גדולים במיתולוגיה היוונית, זה האודיסאה ויש מסע הארגונאוטים, אז כל הגיבורים הגדולים של יוון בימים ההם, קסטור ופולוקס והרקולס ויזון כמובן, ראש ואטלנטה, היא הצטרפה כלוחמת, זאת אומרת הם לקחו אותה, כי הם ידעו את היכולות שלה כלוחמת, ואני מאוד אהבתי כילד היא הפעימה אותי. אני קראתי את סיפור המיתולוגיה ביוונית בגיל צעיר, במהדורה מקוצרת לילדים, והיא גרמה לי לאיזו התפעמות. יש תמונות תנכיות שנמשך חוט בינה לבינה? תראי, אנשים של התנ"ך, התנ"ך מתייחס לנשים שלו, נגיד ככה, כל העולם העתיק לא התייחס יפה לנשים, נתחיל בזה. אבל הנשים של המזרח היו מושפלות ונחותות עוד יותר מהנשים של רומי ושל יוון. בספרות אני מתכוון, אני לא היסטוריון שיודע בדיוק מה קרה דה פקטו, אבל בספרות את מוצאת דמויות
עכשיו, מי יש לנו מהנשים המרשימות של התנ"ך? אז יש לך דבורה אשת לפידות, שהיא מנהיגה פוליטית. לא מי מרשימה, עם מי היית נפגש? עם מי הייתי נפגש לזה? כן. יש כמה וכמה מועמדות, לא עם רחל. למה? משהו שם קצת, לא יודע, היא לא, יעקב מעורר אותי יותר מרחל. אני חושב שהייתי נפגש בשמחה עם רבקה. היא אישה, את יודעת מה אני אוהב? שאומרים לה, התלכי עם האיש הזה, נקרא לנערה ונשאלה את פיה, ואז אומרים לה, התלכי עם האיש הזה, עם עבד אברהם, והיא עונה במילה אחת, אלך. היא לא אומרת, אני רוצה להתייעץ עם אמא, ואני לא רוצה לישון על זה לילה אחד ולחשוב, ואני רוצה לדבר עם החברות שלי. היא במילה אחת אומרת, אלך. יש לה החלטיות, יש לה כוח, יש לה אומץ, ויש לה איזו אינטואיציה. למה אתה חושב שהיא רוצה כל כך? מה מצא חן בעיניה? א', אני כנראה בחרן היה נורא משעמם. יש לי רושם שהיא רצתה לצאת משם. היא רצתה זה. ושני, אני חושב שהיא הייתה מסוקרנת. בכל זאת, מוכרחים היו לספר לה משהו על יצחק. עכשיו, מספרים לה שהאיש הזה הוא בן 40 ועוד לא התחתן. גם היום יהודי בן 40 שעוד לא מתחתן מושך איזה סוג של תשומת לב, ובמשפחה קצת מודאגים, והשכנים יש להם קצת לרחל עליו, ומה קורה פה בדיוק, ואולי פייגלה, ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה. בתנ"ך בן אדם בן 40 לא מתחתן. עכשיו, רש"י אגב, 1000 שנים לפני פרויד, אמר שיצחק לא יכול היה להתחתן עד שלא מתה אמו. הוא מיד הבין את הקשר האדיפלי האדיר שהיה ליצחק עם אמא שלו. גם זה שהוא לוקח את רבקה אל האוהל של שרה, זה כל כך נוגע ללב, הלוא שרה כבר מתה. הוא מסתובב עם האוהל שלה כל הזמן, עם האוהל של אמא שלו, זה מין יד ניידת, כן? יד לזכרה ניידת, אבל הוא מן הסתם גם ישן שם, וככה הוא מנציח את הקשר שלו איתה, ועכשיו הוא מביא את המועמדת לנישואין אל האוהל הזה, ובעצם הוא אומר לה, אולי אפילו הייתי רוצה שתתפסי את מקומה, או משהו, או כאילו מבקש את האישור של האם המתה לנישואין האלה. אבל רבקה, טוב, אנחנו רואים את זה גם באחרית ימיו, שהוא כבר עיוור, והיא מתכננת את כל המזימה של איך לרמות אותו ולהשיג את הברכה הטובה לבן האהוב שהיא מעדיפה מאחיו. היא אישה, ואני אוהב את ההליכה שלה אל הבלתי נודע. היא מרגשת, היא מסקרנת. את ההליכה הזאת באופן ממש קונקרטי, אני חושבת את ההד של ההליכה הזאת, ניכר בקטע נהדר מתוך 2 דובים, שאני אבקש ממך לקרוא אותו בפנינו. זה קטע גם שמעניין אותי מבחינת הכתיבה, כי בדרך כל הספרים שלי כתובים בגוף ראשון, הרומנים, ואני תמיד מודע לעובדה שאומנם אני כאילו כותב מפיו של אחד הגיבורים, אבל עדיין אני כותב את זה. ואני מחליט מה הוא יאמר, ואני מחליט איך הוא יאמר, וכולי. פה פתאום הרגשתי שרותה לוקחת את העט. פשוט זה נהיה עברית לא שלי. לכן היא נראתה לי, העברית שלה היא לא שלך, אבל היא, מה שקרוב בה אליך, זאת העובדה שאישה כותבת. נגיד כך, שניכם אנשים מאוד מדברים, ושניכם אנשים מאוד כותבים, וכותבים בסוגות שונות. כן. נכון? זאת אומרת, היא כותבת סיפורי ילדים, היא כותבת כתיבה כזאת מתעדת היסטורית, והיא גם מדברת עם ורדה קנטי מסכנה שבאה לראיין אותה. היא מדברת יותר מדי לפעמים, אבל אני זוכר שבאיזשהו שלב היה לי מאוד קשה לבנות את העברית המדוברת שלה, לא את העברית הכתובה שלה, אלא את העברית המדוברת שלה. לא יצרתי את השפה שלה באותה קלות שיצרתי את השפה של שיינפלד כימים אחדים. אז באיזשהו שלב נתתי אותו פרק של מונולוג ארוך של רותה גם לעורך שלי ז"ל אברהם יבין שהיה אז בן 87, וגם לבני מיכאל שהיה אז בן 27.
ואמרתי, רציתי שני גברים מגילים, מדורות שונים לחלוטין. אז מיכאל קרא ואמר, רות החופרת, ועברה קרא ואמר, רות המרבה להג. כלומר, כל אחד דיבר מהמשלב הלשוני שלו, אבל הם אמרו אותו דבר, מדברת יותר מדי. ואז באמת ערכתי אותה עריכה כבדה, זאת אומרת, מה שאת קוראת עכשיו זה אחרי הרבה דפים שהושלחו. עכשיו, פה היא מתארת כיצד סבתא שלה, והיא נאמר מחנכת כיתה י"א ומורה לתנ"ך, זאת כן. אומרת התנ"ך הוא כן. חלק מהעולם שלה. פה היא מתארת כיצד סבתא שלה, רות, מגיעה ממושבה בגליל אל המושבה שלהם, שזה באזור של פרדס חנה, בנימינה, זיכרון. שלחו אותה אל הסבא שכבר קנה נחלה שם והולך להקים חיים ומשק, והם שולחים לו מה שנקרא רובה, פרה, עץ ואישה, כי זאת משפחה מאוד גברית פטריארכלית, וזה סדר החשיבות. רובה, פרה, עץ ואישה, זה הדברים שגבר צריך מבחינתם. ורות הקוראת... זה מוזר, סליחה שאני מפריעה לך רק לרגע קאט, כשקראתי את זה, זה הדהד באוזניי את המצלול של שולחן ומיטה וכיסא ומנורה של אלישע. כן. סיפור אלישע הוא מאוד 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 מרכזי בשתיים דובים. אבל זה מעניין איך המצלול, מצלול של דבר אחד ככה מפעפע, מבעבע אל מקום אחר. ורותה כשהיא כותבת את הסיפור הזה, היא משנה את הסדר. אישה ורובה ועץ ופרה. האישה היא... אז עכשיו היא מתארת כיצד העגלה מגיעה מהגליל, וזה קצת מבוסס על... הסבא רואה מרחוק את העגלה מתקרבת, כמו שיצחק יצא לסוח בשדה לפנות ערב, והוא רואה, והנה אורחת גמלים בה, וישא עיניו וירא, והנה אורחת גמלים. תחילה ראה זאב, זאב זה שמו של הסבא, רק את צמרת העץ מבצבצת מעל לסוללת העפר הרחוקה, צמרת של עץ קטן שלא היה שם אתמול ולא צריך להיות עתה. הוא לפת את מקלו וחיכה, והעץ לתמהונו נע, התקרב, יצא משולי הגבעה והתגלה. נתון היה בעגלה, העגלה רתומה לשור וקשורה לאחוריה פסעה פרה. על מושב העגלון נראתה דמות אדם, ובתוך העגלה בצל העץ ישבה עוד דמות. זאב ידע מי הם השניים, אף שהיו רחוקים, ואת תווי הפנים עוד לא ראה. מתחת למושב העגלון, כך ידע, מחכה לו גם רובה, קר ודומם, ומוכן להקשה. הוא חייך לעצמו. לפני חודש הודיע להוריו שמצא מקום חדש ורכש נחלה במושבה חדשה, והנה הם שולחים לו את כל מה שגבר צריך בשביל התחלה. העגלה קרבה עוד, הדמויות התחדדו וקיבלו את השמות. העגלון נעשה אחיו הגדול דוב, העץ נעשה התות הצעיר מחצר הוריו, והשור נעשה השור האדיר שלהם, והאישה נעשתה רות בלום, בת השכנים שחמד, מאז היה הוא נער והיא ילדה. רצה בה וכתב להוריו שישאלו את פיה, זה המשפט של רבקה, על רבקה, ואת פי הוריה. העגלה קרבה עוד והגיעה אליו. אחיו עצר את השור האדיר בצעקה, רות קפצה ובאה וניצבה מולו ואמרה, אתה זוכר אותי זאב? וזה הרגע שהרגשתי שאני מפסיק לכתוב ורותה ממש כותבת. זה היה איזה מין הכרה מאוד, מאוד מעניינת שלא הראה לי אף פעם קודם. כך ממש אמרה, אתה זוכר אותי זאב? שפירושו בשפת הימים ההם, לא שכחתי אותך זאב, לא חדלתי מלהרהר בך מיום שהלכת. והוא אמר, כן רות, אני זוכר אותך, את הילדה הקטנה של משפחת בלום, שפירושו אני אוהב אותך. והיא אמרה, אם ככה אני שמחה, כי כך אמרו אז ואני אותך. והוא אמר, את גדלת, לאמור, קודם מילאת רק את זיכרוני ואת חלומי, ואתה את ממלאת גם את עיניי ואת ליבי. והיא שאלה, ואתה שמח שגדלתי זאב? כך ממש אמרה לו, אתה שמח שגדלתי זאב, שמשמעותו כל זה שלך. הוא השיב לה, כן, אני מאוד שמח שגדלת, ורות שמעה והבינה כל מילה. אני מתאווה אלייך, ילדה גדולה ויפה שכמוך. אני רוצה לגעת בך ובכל מה שגדל ויפה בה. ואתה שמח שהסכמתי ובאתי זאב,
והוא נבוך קצת ואצבעותיו התהדקו על מקלו, ופיו אמר כן אני שמח שהסכמת ובאת, ורות תרגמה לעצמה אל תלכי תישארי איתי בבקשה. אגב כל התמונה הזאת שימשה אותי גם בספר הילדים האחרון שלי שנקרא ככה זה כשאוהבים, שנועד לילדים בני 4, 5 עד 6, 8 משהו כזה, ואין בו את האירוטיקה שיש בזה, אבל זה ילד בן 5 שמתאהב בילדה בגן, גם היא בת 5, ויש שם קטע שהוא אומר לה, שהיא עומדת על ידו והוא עומד כל היום מול הבית שלה ומחכה שאולי היא תצא, ואז היא יוצאת בסופו של דבר והוא נבוך והוא לא יודע מה לעשות והוא מתבייש, אבל הוא בליבו הוא אומר אל תלכי הישארי איתי בבקשה, בדיוק השורה הזו. זה מעניין שאני ביקשתי ממך לבחור קטע לקריאה מתוך 2 דובים, ומיד אמרת אני אקרא את הקטע שיוצאת לקראתו כמו שהפגישה שלהם היא כמו הפגישה של יעקב ורבקה, של יצחק ורבקה. יש לו מודע לי, למרות שאתה חושב שאין, או שלא מעניין לדבר. לא, אני ברור שיש לא מודע ותת מודע וכל מה שאת רוצה, שאלה איזה כמה נפח זה צריך לתפוס ברומן, זאת השאלה. ועכשיו כשקראת חשבתי שזה מאוד מעניין, זה מאוד ככה מרתק אותי שהקטע הזה שכשאתה מסביר את הקשר שלו לסצנה שבה יצחק פוגש את רבקה, אני רואה את זה, וזה גם רמוז בקטע כששואלים את פיה, אבל יש מקומות בתוך הספר הזה שהקשר הלשוני שלהם אל סיפור התשתית הוא הרבה יותר מובהק וחזק ובולט לעין. כן, השם של הספר. 2 דובים. אבל חשבתי שיש לך איזה, זה מאוד מרתק אני חושבת, מצד אחד הקרבה הלשונית, לא רק אל שפת התנ"ך, אלא גם אל ההגייה שלו ואל ההתאמה שלו ואת הניקוד שלו. אנחנו זוכרים מתחילת השמיים, מתחילת השיחה שלנו, שארובת השמיים נפתחו ולא נפתחו. ואתה יודע להשתמש בבגדי החמודות ובלחם לאכול לחם ולאכול ובגד ללבוש, זאת אומרת זה יכול להיות מאוד מאוד לשוני, אבל אני חושבת שבבחירה שלך כאן נחשף משהו שהוא בולט לעיניי, וזה שאתה, זה לא דווקא היתד הלשוני, אלא זה משהו בתשתית, זה כמעט כמו אני חושבת שזאת המיתולוגיה שלך, זה התשתית של העלילות, התייחסת על זה בהתחלה כשדיברת על הסיפורים, אבל זה מעניין שמצד אחד יש לך את הרשת הלשונית המובהקת הזאת, היא כל כך מובהקת אצלך, ומצד אחר יש לך איזו יכולת, אולי בגלל שיש כאן גם גיבורה מדברת, גיבורה מאוד מדברת, שתשלב את שפת הדיבור שלה ואת שטף הדיבור שלה, ומה שישאר זה זיכרון של גרעין סיפורי שהוא לא רק גרעין סיפורי, הוא גרעין שמחזיק, אני חושבת, איזה תיאור בסיסי ביותר של נפש האדם החי. כשאני אומרת תיאור בסיסי ביותר של נפש האדם החי, אני חושבת שקראתי את זה בצורה חשופה במה שעשית בספר ראשית, שמאוד נשזר לי במה שאתה עושה עם התנ"ך בשתיים. כן, זה הספר השני שלי על תנ"ך, לא רומן, זה קובץ של מאמרים. הוא מתאר פעמים ראשונות בתנ"ך, האהבה הראשונה, הצחוק הראשון, הבכי הראשון, החכם הראשון, המלך הראשון. אני בחרתי את הראשוניות של דברים שמעניין אותי לכתוב עליהם, יש עוד 1000 דברים ראשונים בתנ"ך, וכן, כן, זה מצא חן בעיניי לתאר קובץ סיפורי כמו התנ"ך כקובץ של פעמים ראשונות, כיוון שהתנ"ך הוא כל כך קדום, אז חלק מהדברים שכתובים שם הראו לנו, לעם היהודי, לאנשים מסוימים, לשפה העברית, לאמונה היהודית, בפעם הראשונה. קראת מתוך 2 דובים, וחשבתי איזה תמורה מתחוללת ויהי בעיניו כימים אחדים, בסיפור התשתית הזה של יעקב, ושל הסבלנות ושל הציפייה, במעבר של הסיפור הזה מהעולם של האוהבים המחכים, או האוהב המחכה, האוהב המצפה, האוהב הסבלן, בכימים אחדים, לאישה עמוקה, האלמנה בחייה, רותה תבורי,
שאחרי... היא מוכה על ידי הגורל, שלא מוכה על יבינו ידי... שהיא מוכה על ידי כן, בעלה. כן, או... כן, היא כן, מוכה על ידי הגורל, כן, הגורל האכזר. הגורל כן. האכזר. אני רוצה להגיד את המילה הזאת אכזר, כי יש משהו מאוד אכזרי. נכון, יש... היא גם אומרת את זה בספר, זאת אומרת, מה שקרה לרותה זה שזה אני יכול להגיד, זה מתגלה מאוד מהר בתוך הספר, אז אי אפשר להתייחס לזה כאל ספוילר, אבל הבן שלה ושל בעלה, בן 6, מת מהקשת נחש במדבר, בטיול שיצא אליו עם אביו, וכל חייה מאותו רגע נסבו סביב הטרגדיה הזאת. עכשיו, חוץ מזה, הספר שתיים דובים הוא ספר שעניינו, הוא לא סיפור אהבה, למרות שיש בו אהבה, והוא לא סיפור על משפחה, למרות שהוא מתאר 3 דורות במשפחה. זה בראש ובראשונה סיפור על נקמה. ואני נכנסתי לסיפור הזה ביודעין מתוך הידיעה שאמרתי לעצמי, אני הולך לכתוב ספר על נקמה. לא הולך לכתוב ספר על זוג שנפגשו, ולא על שכול, ולא על זיכרון, ולא על... אני רוצה ספר על נקמה. ונקמה הכי בסיסית, אכזרית, ברוטלית שיכולה להיות, ולא הגבלתי את עצמי. הלכתי עד הקצה. בעניין הנקמה ששניים מבני המשפחה מבצעים. זה הקשה את הקריאה לחלק מהקוראים. זה ספר לא קל, יש בו כמה סיטואציות קשות שגם היה לי קשה לכתוב אותן. לקח לי זמן להתאושש מהספר הזה. אני זוכר שהתקשרו איתי כל מיני חברים אחרי שהספר יצא וכאלה, ושאלו ממש בדאגה אם קרה משהו, זאת אומרת, כי הם... אני חושבת שהתאוששת באמצעות גינת בר, לא באמצעות בהחלט, הספר המקסים בהחלט, על הגינת. את גינת בר, בין היתר כתבתי כדי להירגע משתיים דובים. יש בתנ"ך סיפור שהדפוס הבסיסי שלו, זאת אומרת, אני יודעת שמדובר על נקמת דם, כשמדובר על ערי מקלט, אבל יש סיפור מובהק שעוסק ברגש הזה של נקמה, שככה... תראי, יש אחת הנקמות הגדולות של התנ"ך, אבל זה לא משהו שאני... לא הייתי כותב אותה כי אני לא אוהב לכתוב סיפורים פוליטיים, זה שמשון במקדש הפלישתי שאומר והיא נקמה, נקם אחת משתי עיניי בפלישתים. זאת נקמה שהוא נוקם בעם הפלישתי על זה שהם אסרו אותו ונקרו את עיניו. יש סיפור מעניין על אנשים שחוששים מנקמה. יעקב חושש מנקמת עשיו, ומסתבר שעשיו בכלל סלח לו. עשיו יוצא הרבה יותר טוב מיעקב מכל הסיפור הזה. עשיו סלח לו, ולמרות כל הפרשנויות הנבזיות הוא באמת חיבק אותו ונשק אותו וסלח לו והזמין אותו אליו, ויעקב מרוב פחד מנקמה הערים עליו שוב והלך לכיוון אחר. יש הנקמה שבישל אבשלום באמנון במשך נדמה לי 3 שנים, אחרי שאמנון אנס את תמר שהייתה אחותו למחצה אבל אחות מלאה של אבשלום. אבשלום רצח אותו, וזה מעשה נקם שהוא תכנן אותו והפיק אותו במשך תקופה ממושכת. 3 שנים האלה. אני בטוח שיש עוד ספרים, כרגע לא עולה בדעתי עוד סיפור נקמה, אבל יש. זה תכונה אנושית מאוד בסיסית, זאת אומרת, אין בן אדם שלא חלף בליבו הרהור של נקמה, של אפשרות של נקמה, או של רצון לנקום במישהו, נקמה קטנה ואפילו גדולה. פה יש 2 גברים שמבצעים את הנקמות שלהם עד הסוף. יש רגע שבו רותה אומרת, אני מחכה לו 12 שנים, והיו בעיניי כ100. לזה התכוונתי בתמרה. הפכתי את המשפט. הפכת את זה, וחשבתי איך אתה מרחיב את סוגיית כימים אחדים, כלומר, איך אתה, המחכה הוא לא רק יעקב, אלא הנה בספר הזה המחכה היא רות, שמצטטת את רחל באוזני התלמידים שלה, את רחל המשוררת שאומרת, אחכה לך
עד יכלו ימיי. עד אחרון ימיי, כן. כחוקות רחל לדודה. כן. איך היא אגב עולה כאן על דבר מאוד מעניין, אנחנו כולנו מדברים על זה שיעקב חיכה לרחל 7 שנים, אף אחד לא סופר כמה זמן היא חיכתה לו, ובעצם מה שרחל המשוררת אומרת כאן, עד יכלו ימיי או עד אחרון ימיי, שיעקב חיכה לרחל 7 שנים ורחל חיכתה ליעקב כל חייה, זאת אומרת מהיום שהם התחתנו היא המשיכה לחכות לה. בשבילי שתיים דובים היה הספר העז הזה, שבו הרגשתי שמשהו נפתח הוא, כלומר, כוח הסיפור שלך נפתח אל אזורים שהם... אני קצת איבדתי מעצורים בספר הזה, אני מודה, אבל אני חושב לי זה עשה טוב ולספר זה עשה טוב. בשבילי זה היה ספר על הקשר בין צער שאין לו שיעור לבין אלימות. זאת אומרת, ובמובן הזה שתיים דובים היה בשבילי המדריך. הסצנה הזאת מהתנ"ך שאלישע הולך והילדים אומרים לו עלה קרח, עלה קרח, והוא נעלב והוא ככה מטיל עליהם קללה, ותצאנה 2 דובים מן היער ותבכנה 42 ילדים. חשבתי על הקשר בין אלישע האבל, אלישע שנפרד מאליהו, אלישע שקודם ראינו אותו בצערו הגדול, לבין המעשה הזה של האלימות. ואני חושבת שהצומת הזו של צער ואלימות היא צומת שהקורא של שתיים דובים פוגש אותה שוב ושוב. צערו של אלישע הוא צער מגוחך, זה אדם פסיכוטי. אלישע הוא פסיכוטי לחלוטין, זאת אומרת הרצון והיכולת והביצוע של הריגת עשרות ילדים כי לגלגו לו על הקרחת, זאת אומרת פה יש נקמה. אני מדברת על הצער הקודם של הפרידה מאליהו. אני חושב שאני אגיד לך מה קורה לו בפרידה. הוא קודם כל, אני לא רוצה להיכנס לזה, זה הרצאה שלמה שאני לא רוצה לזה, אבל הפרידה של אלישע מאליהו רצופה תאוות הכבוד הקטנה והקטנונית של אלישע, והנה פי 2 ברוחך אליי וכולי וכולי, ואז אליהו עולה השמיימה ומשאיר לו את הגלימה שלו, את האדרת שלו, שאיתה הוא בקע את הירדן, זה הרגע. ועכשיו אלישע בסתר ליבו יודע שהנעליים של אליהו גדולות מאוד, ושהוא לא ימלא אותן אף פעם. עכשיו קודם כל הוא לוקח את האדרת ומכה את המים כמו אליהו, ואכן הירדן עוד פעם נבקע לשניים, כלומר הכוחות עברו אליו, יש לו הכוחות של אליהו. ואז הוא הולך ליריחו, וביריחו אומרים לו אנשי המקום שהמעיין ממית אותם, שהמים רעים, והוא מרפא את המים. כלומר הוא עושה בכוחותיו החדשים שעברו אליו מאליהו שימוש טוב, הוא מביא חיים ליישוב. ואז הוא עולה במעלה ההר והילדים מלגלגים לו על הקרחת והוא מקלל אותם, וכשנביא מקלל יוצאים 2 דובים יצאו מהיער והרגו 4. זה השימוש המפלצתי שהוא עושה בכוח שעבר אליו מאליהו. הוא תמיד יהיה משני בחשיבותו ובערכו לאליהו. גם אליהו היה אדם אלים וקיצוני אולי ההבדל הוא שאתה בן של יצחק שלו ואני בת אליהו, והגעגועים שלי לאבי רכב ישראל ופרשיו גרמו לי לייחס ככה לאלישע את צער הפרידה מהאב, כי אני חושבת שהקשר בין צער לבין מה עושים עם צער, לאן מוליכים את הצער. אבל את חושבת שהצער הזה שהוא חש שהביא אותו לחיסול 42 הילדים? אני לא מצדיקה, אני רק מתבוננת. מה הלך שם? מה היו הרגשות אני חושב שהתנ"ך רצה לספר סיפור שיגיד שהיורש של אליהו איננו ראוי, לא ברמה של אליהו. הזכרת קודם את עשיו, שככה הוא הבליח בדברים שלך, ועשיו כמובן אנחנו לא יכולים שלא להזכיר בהקשר של השיחה שלנו את הכותרת הזאת. מה כותרת הספר הבא שלך? היא קשורה לתנ"ך? עוד אין לי שם. הכותרת ניתנת בסוף, בהתחלה? לקראת הסוף או אחרי הסוף, זאת אומרת אחרי שאני מסיים את הכתיבה, לא בהתחלה. 2 דובים נתתי באמצע, באותו קטע שהיא מלמדת את הסיפור הזה של 2 דובים בכיתה,
וכתבתי את הסצנה של השיעור, פתאום עלה בדעתי ששתיים דובים יהיה שם טוב לספר כולו. שגיאה יפה, היא אומרת לה. כן. אומרים לה, למה לנו את לא מרשה להגיד 2 שקל, וכאן כתוב 2 דובים, זאת שגיאה, אז היא אומרת, אבל זאת שגיאה יפה. זאת באמת שגיאה יפה, אבל לסופרי התנ"ך או לאנשי התנ"ך הייתה איזה בעיה עם דובים ודקדוק עברי. זאת אומרת, גם בישעיהו יש ופרה ודוב תראינה, בלשון נקבה. לא יראו כמו שהדקדוק מחייב, וגם אנחנו אומרים דוב שקול, מה שמראה שאבותינו גם לא כך ידעו זואולוגיה כמו שצריך, כי אין דוב שקול, יש רק דובה שקולה. הדוב לא מכיר את הגורים, לא מגדל אותם, הוא יכול לטרוף את ילדיו שלו אם הוא פוגש בהם בטעות. הדובה, הוא מרביע את הדובה והולך, והדובה ממליטה, מיניקה, מגדלת, מחנכת, זה לוקח את זה 3 שנים, ולכן ההתנהגות המאוד אלימה של דוב שהורגים לו את הגור, זה התנהגות של דובה, של האמא, לא של האב. אז לאן הולך הספר הבא? הספר הבא שלי הוא מאוד אחר, גם בלשונו, גם בהיקפו, הוא הרבה יותר בן ימינו, הוא מסופר על ידי גבר, אני אגלה קצת, 2 תכונותיו הבולטות ביותר הן שהוא יפה תואר עד מאוד והוא קצר רואי עד מאוד. אלה תכונותיו הבולטות, והוא מספר על מפגש שהיה לו עם אישה במקרה מסוים. והתנ"ך נוכח? באופן... מעט מאוד, מעט מאוד. רק תתאר, הוא יפה. כמה הוא יפה ואיך הוא יפה? אני משווה אותו בין היתר לאנדימיון, שהוא היפה של המיתולוגיה היוונית, אבל הוא אומר שהסבתא שלו, יש אצלם פעם בכמה דורות נולד ילד מאוד יפה במשפחה הזאת, גבר מאוד יפה במשפחה הזאת, והוא אומר שסבתא שלו כללה בשושלת היפים של המשפחה גם את יוסף ואת אבשלום, זאת אומרת היא הלכה הרבה אחורה. כן. יפה מאוד, אז מאיר אני מחכה. תודה רבה. אבל אין לי סבלנות לחכות הרבה, אני לא כמו היעקבים, כן? זה לא בשבילי כמו כמה ימים אחדים לחכות, אז נתראה בקרוב כאן לשיחה על הספר, על הגבר היפה וקצר הרואי. תודה רבה מאיר, שנה טובה. שנה טובה.